שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. שואלים אותנו כעת, מהי המטרה העיקרית של הפסקה השנייה? אז נקרא אותה. בפסקה השנייה בעצם מתארים לנו משהו שקרה ב-1663. יש איזשהו רופא בשם, רופא וכימאי בשם רוברט בויל, שהוא בעצם מגיע לרויאל סוסייטי אוף לונדון, והוא מתאר להם משהו חדש שהוא גילה. הוא מראה להם יהלום, והוא מראה להם שכשהוא בעצם מחזיק אותו בתוך הגוף ומחמם אותו בעצמו, הוא גורם לו לזרוח קצת. עכשיו, אומרים לנו שהשיטה שהוא השתמש בה היא הייתה מאוד גסה. כלומר, לא שיטה מדעית מאוד מאוד מדויקת. אבל בעצם יש לו, נותנים לו קרדיט לבחור הזה, בתור מי שהתחיל את תהליך החשיבה לגבי התופעה הזאת. עד אז הגדירו אותה בתור קסם שלא היה ניתן להסביר. זאת אומרת, המטרה העיקרית של הפסקה היה לדבר על התרומה המאוד מאוד חשובה של רוברט בויל להבנה שלנו לגבי התופעה הזאת של תרמולומיסנס, שזו תשובה 4. המטרה לא הייתה לדבר על ה-Royal Society of London Conference. הכנס שלהם לא היה מה שחשוב כאן. המטרה לא הייתה להביא הסבר מדעי למה שהיה קסם. המטרה זה היה להראות מאיפה זה התחיל ולמה, מה התרומה החשובה של אותו אדם. אותו דבר גם לגבי אחד. Explain why Robert Boyle experiments seem crude by today's scientific standards. זה נכון שזה היה קרוד, כתבו לנו, אבל זאת לא המטרה של הטקסט. רק סיפרו לנו שהניסוי שלו לא היה כזה מדעי.